שלום חברים, ברוכים הבאים לפרק מספר 3 בפודקאסט מבינים נדל"ן, ובפרק הזה אנחנו הולכים להתחיל ולהבין מה נמצא לנו באינטרנט, שאנחנו יכולים להפיק ממנו מידע בעל ערך מדהים, שיכול לעזור לנו בחיפוש ההשקעה שלנו. דברים שאנחנו יכולים להפיק בכמה שקלים, שבכלל ייתנו לנו את ההבנה הראשונית, האם בכלל שווה לי ללכת ולראות את הנכס. נתחיל ונראה באתרי אינטרנט איפה אנחנו יכולים למצוא מידע לגבי זכויות בנייה, מידע משפטי לגבי נסח טאבו, מידע לגבי היצע של דירות, בכמה נמכרו נכסים בסביבה, מה מתוכנן להיות פה בעתיד מבחינת התחדשות עירונית, פינוי-בינוי, הרכבת הקלה, המטרו, דברים שבהחלט הולכים להשפיע על השווי בשביל שאנחנו נעשה עסקת נדל"ן מעולה. אז יאללה חברים, בואו נתחיל. שלום חברים, אז בפרק הזה באמת אנחנו הולכים להבין מה נמצא לנו מתחת לאף, על יד המחשב שלנו, מה שנקרא תן לאצבעות ללכת במקומך. אנחנו נמצאים היום בתקופה של מהפכת המידע. היום יש המון מידע באינטרנט שאנחנו יכולים להוציא ויכולים להפיק ממנו הרבה מאוד ערך. השאלה אם אנחנו יודעים איפה מחפשים ומה אנחנו מחפשים. לפני כל עסקת נדל"ן שאנחנו עושים, אנחנו צריכים להיות בטוחים שאנחנו עושים עסקה טובה, ובשביל זה באמת ברגע שאתם באים כבר לקנות נכס, זה באמת שלב שאנחנו צריכים לשלב בעלי מקצוע. אבל בשלב של הבדיקה, שאנחנו הולכים לראות כל מיני דירות, אין צורך לכל דירה להתחיל להביא שמאי ועורך דין ומהנדס ומודד וכדומה. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים להפיק מהבית, עוד לפני בכלל שאנחנו הולכים לראות דירה, והדברים האלה חברים גם תקפים לגבי משרדים, חנויות, קרקעות, זה תקף לגבי הכל. אנחנו כמובן בשלב הזה של הפודקאסט, בפרקים האלה, בעונה הראשונה, נתמקד בדירות מגורים, מה שאמרנו, המחנה המשותף ששייך לכולנו, ודרכו באמת נוכל להמשיך הלאה ולהבין מה קורה לגבי התחדשות עירונית, מה קורה פה לגבי המטרו, מה קורה לגבי משרדים, מסחר, תעשייה, כל אחד ולאן שהוא שואף להגיע בעולם הנדל"ן. אז בשביל להתחיל ולדבר קצת על האינטרנט, אחד הדברים שכולנו מכירים זה כל העיתונות החופשית שיש. מי מכם שיתחיל ויסתכל באינטרנט לעניין העיתונות, יראה שיש הרבה מאוד כתבות על אנשים שעשו עסקאות נפל במקרקעין. אחת הכתבות שהכי בולטות לי בשנים האחרונות נקראת המגדל הנסתר. היה אדם שהיה לו חנות באזור סלמה בתל אביב, שהוא מכר אותה לבני דודות שלו ב1,600,000, ובסופו של דבר התברר שעל הקרקע הזאת אפשר היה להקים מגדל מגורים. בעצם המחיר שהוא מכר את זה היה אמור להיות פי 5 יותר גבוה. בסדר? ועכשיו, איך הוא ידע בעצם שהוא לא מוכר חנות אלא מוכר מגדל מגורים? הגיעו אליו הרשויות ודרשו ממנו תשלומים של היטלי השבחה. בעצם הם אמרו לו, תשמע, אתה מכרת פה, לא באמת מכרת פה חנות, החנות לא שווה כלום, גם יש שם מלא דיירים מוגנים, אבל זכויות הבנייה על הקרקע בעצם מאפשרות לבנות פה מגדל מגורים, וזה מה שהעניק את השווי לאותה קרקע, והוא פשוט לא ידע את זה, והוא עשה עסקה, והוא חתם על חוזה, והוא היה חייב להשלים את החוזה. בסדר? כל עסקה שאנחנו עושים במקרקעין, טעונה מסמך בכתב. בסדר, יש אפשרות לעשות חוזה שכירות עד 5 שנים, את זה אפילו לא צריך לעשות את זה בכתב. אבל אם אנחנו רוצים לעשות עסקאות מחר, חייבים שיהיה חוזה חתום. ובשביל זה יש הרבה מאוד אנשים שלאחר שהם חתמו על החוזה, גילו שאין אפשרות לקבל מימון על הדירה, בגלל שהיא בנויה בלי היתר, או שהיא בעצם הייתה מחסן. עשו חוזה וחשבו שהם עשו עסקה טובה, ולאחר מכן התברר שהקרקע שווה הרבה יותר, ובית המשפט קבע שאין אפשרות לבטל את החוזה. בסדר? פה בעצם אנחנו נכנסים לעניין של חוק החוזים, אנחנו במקום אחר לגמרי. עכשיו, מה הרעיון באותו חוזה שאנחנו חותמים? למה הוא כל כך מחייב אותנו? מעבר לעובדה שאנחנו אומרים מתי יועברו התשלומים, ושכל צד צריך לשלם את המיסים שלו בעסקה, המוכר צריך לשלם את מס השבח, הקונה צריך לשלם את מס הרכישה, כל אחד משלם את מה ששלו. מעבר לזה בחוזה, גם הקונה וגם המוכר מצהירים שהם בדקו את המצב המשפטי, ושהם בדקו את המצב התכנוני, ושהם עשו את כל הבדיקות כשהם קונים את הנכס, ובעצם יש את המשפט הידוע שהם קונים את הנכס as is. אז בעצם אתה חותם חוזה, אתה מצהיר שעשית את כל הבדיקות האלה, אבל מה שחשוב זה באמת לעשות את אותן בדיקות, לא לחתום על חוזה בלי שעשית את הבדיקה הזאת. ולכן בית המשפט, אם יש עסקאות נפל, הקונה בדרך כלל מחויב לעסקה. ואם הוא רוצה לבטל את העסקה, הולך להיות לו קנס יציאה מאוד מאוד גדול. זה קורה בהרבה מאוד מקרים, ומה מיוחד בכתבות האלה בעיתון?
שהם בעצם השתלשלות של פסקי דין. יש הרבה עסקאות נפל שלא מדווחים, ואנחנו לא יודעים עליהם, כי זה לא הגיע לבית משפט. הקונה, סלש המוכר, ספגו את המכה, בלעו את הצפרדע, מה שנקרא, והמשיכו הלאה בחיים שלהם. אלה שבאמת הרגישו שהם ממש נדפקו, כמו בן אדם שמוכר חנות ב1,600,000, שדה פקטו אפשר לעשות על הקרקע מגדל מגורים, אז בוודאי שהוא ילך לבית משפט, אבל בית המשפט יגיד לו, תשמע, חביבי, חתמת על חוזה, כתבת פה שאתה בדקת את המצב התכנוני, בדקת את המצב המשפטי, אין לנו מעבר לזה מה לעשות, וזה קורה בהרבה עסקאות, וזה שלב ראשון של דברים שאפשר למצוא באינטרנט. הרבה עסקאות נפל בשביל לחדד לנו למה אנחנו בעצם רוצים להבין נדל"ן לעומק, כי אנחנו לא רוצים שהעסקאות הכי גדולות שאנחנו עושים בחיים, ובאמת הן עושות גם כמה פעמים, זה לא שאנחנו עושים כל יום עסקה, שהן יהיו נכונות, שהן יהיו מדויקות, שהן יהיו בעיניים פתוחות, לא לקנות חתול בשק, ויותר מזה, גם לא למכור חתול בשק. אז אחרי שהבנו שבעצם כשאנחנו חותמים חוזה, אנחנו מאוד מאוד מחויבים אליו, ואין לנו באמת דרך לצאת ממנו. מקרים חריגים של הטעיה ותום לב, אני לא נכנס לפינות האלה, אבל ברמת העיקרון כולנו צריכים לעשות את הבדיקות עצמם. עכשיו, בשביל שנחזור לדבר על ההשקעות בנדל"ן, בסדר? שעל זה באנו ורצינו לדבר. כשאנחנו בעצם רוצים לעשות השקעה בנדל"ן, יש לנו כמה שלבים שאנחנו צריכים לעבור. נכון, דיברנו על כל הנושא שצריך לעבור את הפן המנטלי, שאני בכלל רוצה להתעסק בנדל"ן, צריך להבין מה התקציב שלי ומה האסטרטגיה שלי, אבל כרגע אנחנו מדברים על השלב של חיפוש נכס. כשאנחנו מחפשים את הנכס שלנו, אז בעצם אנחנו צריכים להתמקד באיזשהו אזור מסוים. בסדר? לצורך העניין, חיפה, אשקלון, אשדוד, ערד, דימונה, מה שתבחרו. כשאנחנו מתחילים ובוחנים את אותו אזור, אנחנו מתחילים לעשות סקר שוק. מתחילים ומבינים, אוקיי, בכמה נמכרו דירות 4 חדרים, בכמה נמכרו דירות 3 חדרים, בכמה מושכרות דירות 4 חדרים. אנחנו רוצים להבין מה מחירי המחירה באזור, ומה הסחירויות שאנחנו יכולים לקבל, בשביל להבין את התשואה שאנחנו הולכים לעשות. האם היא מעניינת אותנו? אנחנו גם רוצים להבין, האם יש פה אפשרות לפינוי-בינוי, להתחדשות עירונית, האם יש פה איזה משהו שהמועצה מתכננת, או הוועדה המקומית מתכננת כציפייה קדימה. בעצם אנחנו עושים סקר שוק. אחרי שאנחנו מתמקדים באזור מסוים, כי אנחנו לא באמת יכולים להשקיע בכל מדינת ישראל. אי אפשר להתחיל ולחפש נכסים גם בראש הנקרה, וגם בנהריה, וגם באשקלון, ואי אפשר. זה הרבה מידע, זה הרבה שכונות, זה הרבה נכסים לבדוק. אנחנו חייבים להיות מאוד מאוד ממוקדים. אז אחרי שאנחנו עושים את הסקר שוק, התחלנו לחפש נכסים. כשאנחנו מתחילים ומחפש נכסים, בין אם זה באינטרנט, וזה בעצם השלב הראשוני שאנחנו עושים, אנחנו יכולים למצוא הרבה מאוד מידע לגבי אותם נכסים. א', אנחנו יכולים לבקש מהמוכר, שיעביר לנו את המידע שאני הולך לדבר איתכם עליו. ב', אם זה מתווך, אפשר לבקש מהמתווך. ואם לא, אנחנו בעצמנו יכולים להיכנס לאתרי אינטרנט ולהתחיל להוציא מידע משפטי ומידע תכנוני ומידע כלכלי. כל הדברים האלה שאתם חותמים עליו בחוזה שבדקתם, את כל זה אפשר לעשות עוד לפני שראיתם את הנכס. זאת אומרת שכשאתם באים לנכס, אתם כבר באים מוכנים. ולא חברים, זה לא עולה מאות שקלים, זה עולה כמה עשרות שקלים, ויש גם מידע שהוא פתוח וחופשי לכולם, ואנחנו יכולים להסתכל עליו. מה שחשוב זה להסתכל על מידע מהימן. מה הכוונה? מידע שמגיע מהאתרים של הממשלה, מידע שמגיע מהאתרים של הוועדות המקומיות, מידע שמגיע מאתר רשות המיסים. יש הרבה מאוד אתרים באינטרנט שבעצם מספקים לכם את המידע הזה, הם בעצם שואבים אותו ממשרד המשפטים ומוכרים לכם את זה במחיר יקר יותר. אז מאוד חשוב להבין שאנחנו נמצאים באתרים רשמיים של המדינה, ומשם אפשר להשיג מידע שהוא מאוד מאוד חשוב. אז אחרי שעשינו את הבדיקות האלה של הנכסים, שאנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו, לא על כל נכס נביא בעל מקצוע. מצאנו את הדירה שאנחנו רוצים לקנות, זה בעצם השלב שאנחנו מתחילים ומביאים את העורך דין שלנו, מביאים שמאי מקרקעין שיבדוק את הנכס, מתחילים ומתייעצים עם יועץ משכנתאות, ואז כמובן חותמים על חוזה בידיעה של מה שאנחנו קונים. בסדר? זה השלבים, זה ההיררכיה המאוד מאוד בסיסית. עכשיו, למה בעצם כל כך חשוב לעשות את אותם בדיקות שאני הולך לדבר איתכם? קודם כל, הדבר הראשון, לעמוד בהצהרות החוזה. כתבת וחתמת שבדקת? אז תבדוק. אל תחתום על משהו אם לא עשית אותו. בסדר? זה א', ב', זה נראה לי אפילו סופר הגיוני. אין מצב שאתה תשב ולחתום על חוזה ולא קראת ולא עמדת בהצהרות החוזה שלך, כי אחרת הבעיה היא תהיה שלך, בין אם אתה קונה ובין אם אתה מוכר.
ותתפלו, לכל בדיקה יש את הבעל מקצוע שהוא עושה את אותה בדיקה. תחשבו על זה, מי מבקר בנכס ומודד אותו? האם העורך דין שלכם מגיע למדוד את הנכס ולהוציא היתרי בנייה, אם זה הסמכה שלו? לא, זה הסמכה של שמאי. כמו שלצורך העניין שאתם רוצים לקבל משכנתה או הלוואה, אתם פונים לגורם מממן, מתייעצים עם יועץ משכנתאות, כי זה הסמכה שלו, זה מה שהוא יודע לעשות, זה המיקוח שלו. ואם אתם צריכים לכתוב חוזה שיעגן את הזכויות שלכם, אז גם זה אתם צריכים עורך דין שיעשה את זה בצורה חכמה ובצורה נכונה. עכשיו, לא בשביל משהו. גם אם יש בעיות בנכס, אנשים קונים נכסים עם בעיות, אבל שזה יהיה רשום בחוזה. שהמוכר ידע שיש את הבעיות האלה, שיטפל בהם, שיעשה מה שצריך, כדי שאנחנו נעשה עסקה שאנחנו יודעים מה אנחנו קונים. כי תחשבו על זה, יום אחד אתם גם תרצו למכור את זה. וכשתרצו למכור את זה, יבוא קונה אחר, ואולי הוא יעלה על הבעיות האלה שאתם לא עליתם להם מלכתחילה. וזה קורה. יש מקרים שאנשים קונים דירה שהיא בנויה בלי היתר, והם לא ידעו את זה. וביום שהם באים למכור אחרי 10-15 שנה, הופה, סליחה אבאלה, זה בכלל לא דירה, זה חנות. זה בכלל מחסן, זה בכלל מרתף. ורק אז הם עולים על הבעיה, ועל זה יש לא מעט פסקי דין. אני אדבר על זה בהמשך כשאנחנו נגיע לשלב של המיסים. כשאנחנו נצטרך לשלם את המס, אתם תרצו פטור של דירה יחידה. אתם תרצו לקבל את ההטבות של דירה מזכה. אבל אם זה לא דירה, אז איך תקבלו? בסדר? זה דברים שבאמת צריך להתחיל ולהבין אותם. דבר נוסף שהוא נורא נורא קריטי, המימון של העסקה. אמרנו שחלק גדול מכל הרעיון של נדל"ן שאנחנו יכולים למנף את עצמנו. עכשיו, אם אתם קונים דירה שהיא בלי היתר, או שיש עליה בעיות משפטיות, או בעיות תכנוניות וכדומה, אתם לא תקבלו מימון. ואתם כבר, כמו שאמרנו, חתמתם על החוזה. ואחרי שחתמת על החוזה, זה השלב שאתה בעצם יכול לקבל את ההלוואה. ברגע שאנחנו חותמים על חוזה רק בשביל ההבנה שלנו, בשלב הזה יש לנו זכויות בנכס. בשלב הזה יש לי זכות חוזית על הדירה שראיתי. בסדר? אי אפשר עכשיו למכור אותה למישהו אחר. כמובן מגיע השלב שצריך להעביר את התשלומים וצריך להעביר בטאבו ויש הערות אזהרה וכדומה. אבל הזכות הקניינית שלנו נוצרת במעמד חתימת החוזה עצמו. אז אחרי שחתמתי על החוזה, אני רוצה לקבל הלוואה. הגוף המממן בוודאי ששולח שמאי. מה אתם חושבים? בנק, ועוד בנק של יהודים, מה לא ישלח ויבדוק מה הוא ממשכן ומה הוא מממן? בוודאי שכן. אז חשוב מאוד להבין שגם השמאי שמגיע לאחר החתימת חוזה, הוא מטעם הבנק, הוא לא מטעמכם. מה שהוא עושה, הוא עושה בשביל הבנק, כי הבנק רוצה להבין מה קניתם. הוא רוצה לראות האם יש היתרים, האם באמת יש את הזכויות בנייה שאתם מדברים עליהם. הוא רוצה לדעת מה הוא ממשכן. כי למה? אם חלילה לא תעמדו במשכנתה, אז הוא יצטרך למכור את זה. והוא רוצה להבין כמה זה יהיה שווה במועד המחירה שלו. אז א' ב', בשביל להבין האם בכלל אני יכול לממן את העסקה הזאת, צריך לבדוק שהכל כשר. כי אם זה לא כשר, כנראה שלא תוכלו לממן, ואם לא תוכלו לממן, אז מה זה אומר שהחוזה מתבטל? ממש לא. אתם חתמתם על החוזה, יש את חוק החוזים, ואם לא, בוא תשלם את הקנס שלך. 10% משווי הדירה. יש גם מי שתובע על עוגמת נפש וכדומה. תחשבו שיש מישהו שמכר לכם את הנכס, הוא כבר מצפה לכסף בשביל להעביר אותו לצד ג' שהוא קונה ממנו את הדירה, ופתאום אין כסף. את מי הוא יתבע? יתבע אתכם. בסדר? אז מאוד מאוד חשוב להבין. אז אחרי שדיברנו על מימון, יש גם את העניין שכשאנחנו קונים נכס, אנחנו נכנסים לנעלי המוכר. מה זה בעצם אומר? אם אתם קניתם נכס עם חריגת בנייה, ועכשיו הוועדה המקומית גילתה את החריגה הזאת, אז אתם תגידו לה, תקשיבו, הבן אדם שמכר לי, הוא זה שעשה את החריגת בנייה. אז היא תגיד לכם, זה לא מעניין אותי. אני כרגע נמצאת פה בבית, אני רואה שיש פה חדר בנוי בלי היתר, נא להרוס אותו, או נא לשלם עליו, או נא להכשיר אותו, ותגידו, אבל ככה קניתי. אז מה? זה לא מעניין אותם. אותם מעניין הנקודה הנוכחית מבעל הנכס. אז מאוד מאוד חשוב שכשאתם קונים וחותמים על חוזה, אתם נכנסים לנעליים של המוכר עצמו, על כל ההתחייבויות שיש לו וכדומה. לדוגמה, נניח קניתם נכס עכשיו בפינוי-בינוי, והמוכר כבר חתם על עסקת פינוי-בינוי מול יזם מסוים, אתם נכנסים לנעליים שלו. אתם לא צריכים עכשיו שעוד פעם ישכנעו אתכם בשביל לבוא ולחתום. לא, אתה קנית במקומו, תדע שהחתימה שהוא חתם על הפינוי-בינוי, אתה נכנס בנעליו. אותו דבר אם יש חברת ניהול שמנהלת את הנכס והוא חתום עליה חוזה, אתם נכנסים לנעליים שלו ואתם ממשיכים לשלם לאותה חברת ניהול, לא מתחילים לפתוח פה את החוזים. יותר מזה, יותר קל. הנכס מושכר ויש חוזה שכירות, אז הדייר חתם מול הבעלים הקודם, אבל החוזה עדיין בתוקף, אתה פשוט נכנסת לנעליים שלו. אז מאוד מאוד חשוב שתבינו את זה, שבעצם אתם נכנסים לנעליים שלו, ומה שאתם קונים יחול עליכם. עכשיו, אם קניתם נכס עם חריגות או עם בעיות וכו', קחו בחשבון שיש עלויות הכשרה. בסדר? אם אתה עכשיו קנית בית צמוד קרקע ויש קומה שבנויה בלי היתר, אתה רוצה להכשיר אותה? מצוין, בוא תביא אדריכל,
בוא תוציא פה היתר בנייה, בוא תשלם אגרות בנייה. יש כסף שעולה להכשיר את זה. וזה במקרה הטוב, שאפשר להכשיר את זה. אם יגידו לכם, תקשיבו, אי אפשר להכשיר את הקומה הזאת. אז מה נצטרך לעשות? אנחנו כנראה נצטרך להרוס אותה. כן? כמה שזה נשמע חמור, וכמובן יש כל מיני פסקי דין בנושא, ויש עניין של צדק ואכיפה בררנית. יש כל מיני דברים, זה קצת קשור לעולם המשפטים, אבל אנחנו לא רוצים להגיע לשם. אתה לא רוצה להתחיל ללמוד מה אומר עולם החוק. אתה רוצה להיכנס לעסקה בידיעה, ברוגע, ליהנות מההשקעה. כולכם רוצים ליהנות מההשקעה שלכם. עכשיו, כשאתם קונים שוב פעם נכס עם בעיות, כשאתם תבואו למכור אותו בשלב מסוים, אז הם שוב פעם יצופו. הקונה, אם הוא יהיה מספיק חכם, יגיד לכם, תקשיב, יש פה בעיה, יש פה חריגות בנייה, הנכס לא תואם את הייעוד שלו, אמרתם שיש זכויות בנייה, אבל הן לא באמת קיימות, אמרת שיש חניה צמודה, והיא לא באמת צמודה אליך. יש כל מיני דברים שאתם אחרי זה תגלו במחירה שלכם. וכמו שאמרתי לכם, לעניין מיסוי מקרקעין, אתם תרצו לקבל פטור דירה יחידה, או תרצו לקבל חישוב לפי דירת מגורים מזכה. כיום רשות המיסים כבר בודקת בהתאם להיתרי הבנייה, האם מה שאתה מוכר זה דירה. בעבר זה לא היה קיים. בעבר זה דירת מגורים, אתה גרת בה, שילמת ארנונה של מגורים, זהו, לא בדקו היתרים. כיום מתחילים פסקי דין שרשות המיסים בודקת מה אתה מוכר. ואם אתה קנית מחסן שעשו אותו דירה, אז תדע לך שרשות המיסים תתייחס אליו כמו מחסן. כן, יש פסקי דין שמדברים על העניין, שזה הייתה קנייה בתום לב, והוא שילם ארנונה למגורים, וכל הזמן היא הייתה למגורים. ממש מקרים שהם בפינצטה בוחרים אותם, אבל קחו דוגמה. היה מישהו שהיה לו, בנחלה היה לו לול תרנגולים. הוא עשה ממנו דירות מגורים. אז מה, והוא בא לקבל מיסוי מקרקעין לפי דירות מגורים. רשות המיסים, בוודאי שלא הסכימה לזה. אמרה, זה לול. מה, זה שהפכת אותו למגורים, עכשיו אתה רוצה שאנחנו נעשה לך חישובים לפי דירות מגורים מזכות? ודאי שלא. אז יש את הקיצון לפה, ויש את הקיצון לצד השני. שימו לב בבקשה מה אתם קונים. אז כשאנחנו בעצם עושים בדיקות טרום רכישה, אנחנו בעצם בודקים את המצב המשפטי, את המצב התכנוני ואת המצב הכלכלי. שלושת הדברים האלה בוודאי שנרחיב איתכם בפרקים הבאים. יש לנו פרקים מאוד מאוד מעניינים שאני צולל לעומק של כל אחד ואחד מהם. כשאנחנו בודקים את המצב המשפטי, בסדר? נתחיל לפי הסדר. במצב המשפטי בעצם אנחנו יכולים להפיק מהאינטרנט נסח טאבו. זה עולה לנו 17 שקלים, ואנחנו יכולים להפיק נסח טאבו. בנסח אנחנו יכולים לראות מי הבעלים, האם יש איזשהם הערות אזהרה, האם יש התחייבויות כלפי העירייה. אנחנו יכולים לראות שם זיקות הנאה, יכולים לראות שם זכות קדימה, דברים שאני כמובן הולך להסביר לכם בהמשך. אבל כל זה ב-17 שקל, עוד לפני שיצאתי מהבית, אני יכול לדעת מה קורה שם עם הדירה, ואם יש עליה התחייבויות, ואם אני יכול לקבל את זה מהמוכר, מה טוב. עכשיו, הבדיקות המשפטיות מעבר לנסח טאבו, זה גם עניין של חוזים. יכול להיות שיש הסכם שיתוף בנכס, יכול להיות שיש איזשהו אישור זכויות על הנכס שמגיע מחברה משכנת. תחשבו, אם אתם קונים דירה מקבלן, אז אתם בעצם נרשמים בטאבו, אבל אין שום דירה. אז הקבלן צריך להביא לכם אישור זכויות של מה הדירה שאתם מוכרים. חוזים של התחדשות עירונית. יש דירות שאנחנו קונים שהן בירושה מאנשים. אז אתה מסתכל בנסח טאבו ואתה רואה שרשום את השם של האדם שנפטר. אז איך אני יודע שעכשיו החבר'ה האלה שרוצים למכור את הדירה שהם הבעלים, תראה לי צו קיום צוואה. בואו נראה שאתה באמת היורש החוקי של הנכס. הרבה מאוד דברים משפטיים שאנחנו חייבים לבדוק. מה שכן, באינטרנט אפשר להוציא את הנסח טאבו בלי שום בעיה, בהתאם לגוש וחלקה, דברים שאני כמובן אסביר לכם גם כן בפרקים הבאים, שזה נורא נורא קריטי. אפשר להוציא גם כן תסריט בית משותף, כל מיני דברים שהם מאוד מאוד חשובים. כשאנחנו נבוא ונבדוק את המצב התכנוני, אנחנו בעצם נתחיל ונבדוק האם הנכס תואם את היתר הבנייה. אנחנו יכולים להוציא ממש את היתר בנייה של הבניין, יכולים להוציא את התעודת גמר, יכולים לראות האם יש פה מבנה מסוכן, יכולים לראות מה זכויות הבנייה. יש אנשים שבאים ואומרים לכם, תקשיב, יש לי זכויות בנייה על הגג. בסדר, בוא נבדוק. אני שמח שאתה אומר לי את זה, ואתה גם שם לי את זה במחיר. צריך לבדוק שיש פה באמת זכויות בנייה על הגג. עכשיו, איך אנחנו יכולים לבדוק את כל הדברים האלה? דברים שנמצאים באינטרנט. עכשיו, את המינוחים שאני אומר לכם כרגע, חברים, אתם יכולים להיכנס לגוגל, לרשום את זה, ואתם תראו שטיק-טק עולים לכם הדברים האלה. וכמו שאמרתי לכם בהתחלה, שימו לב שאתם נכנסים לאתרים ממשלתיים. בסדר? כמובן, בהמשך הפרקים אני אמשיך וארחיב ויסביר, אבל כרגע בואו נבין מה אני בכלל יכול למצוא באינטרנט, עוד לפני שיצאתי בכלל מהבית. אז כשאנחנו באים לבחון אזור,
קודם כל, אפשר למצוא כתבות על האזור. מה קורה בבאר שבע בשכונה ג' ומה קורה בחיפה בקריית אליעזר ומה קורה ברמת הדר, כל שכונה שאתם רוצים אפשר לרשום באינטרנט ולראות, אפשר להתחיל ולהבין מי המתווכים שעובדים באזור, איזה חברות בונות שם פרויקטים, מה העירייה מתכננת לגבי אותו אזור. אנחנו כבר מקבלים מושג לגבי אזור ההשקעה שאנחנו רוצים לבחון, מה הולך להיות שם, מה רמות המחירים, רק מכתבות באינטרנט. יש ממש כתבות שלמות שמדווחים איזה עסקאות היו להם. ממש אומרים מה השטח, האם היה הצמדות, האם היה חניות. אני גם יכול להתקשר לאותו מתווך. הוא ישמח לדבר איתי, ואני אשאל אותו, תגיד, מה הייתה העסקה הזאת והזאת? כי אני מתעניין לקנות פה באזור, והוא מרגיש קונה פוטנציאלי, אז הוא יחלוק איתכם ידע. בסדר? אפשר להתחיל ולחלוק ידע. אז כל מיני כתבות על האזור, כל מיני סקרי שוק שעשו שם, מתווכים, שמאים, העירייה, הוועדות, וכמובן להתחיל ולהבין מי בעלי המקצוע שמתעסקים באותו אזור, מי הם השפיצים באותו אזור, כדי שאני אדע למי לפנות וממי לקבל מידע מהימן. זה פעם ראשונה כתבות. פעם שנייה, יש לנו את אתר המפות הממשלתי. אתר המפות הממשלתי נקרא GovMap. אתם יכולים להיכנס באינטרנט בגוגל, או לרשום אתר מפות ממשלתי, או לרשום GovMap, ואתם מקבלים את כל מדינת ישראל פרוסה לפניכם על המחשב, כל שכונה, כל עיר, כל רחוב, כל חלקה, כל גוש. אני יכול למצוא שם אנטנות סלולריות ובנייני ציבור למיניהם, ואני יכול לדעת איפה יש פארקים ואיפה יש תעסוקה. יש כל מיני דברים שאפשר לעשות. אפשר גם לעשות מדידות על גבי האתר הזה. הוא באמת מספק מידע מדהים. הוא גם מקושר לכל אתרי הממשלה השונים. אתם תראו אותם, מפנים אתכם לגובמאפ. ולפי דעתי זה אתר שמאוד מאוד שווה לעבוד איתו. עכשיו, מעבר לגובמאפ, אוקיי, מצאתי איזשהו מקום, איזה אזור השקעה מסוים, אז נגיד אני עכשיו גר בתל אביב, ואני רוצה לבחון את חיפה. אז מה עכשיו, אני צריך לקחת את האוטו ולנסוע לשם בשביל להסתובב ברחובות? לא, יש גם את גוגל מפות. אני יכול דה פקטו לראות איך נראה הרחוב ולהסתובב שם ולראות האם זה בניין של 3 קומות או 7 קומות, בניין רכבת, בניין חדש, קרקע ריקה ופנויה. יכול ממש להסתובב. זה מה שאני עושה בדרך כלל. רואה, יש לי איזו כתובת מסוימת, הרצל 5 בחיפה, אז מעבר לזה שאני נכנס לגובמאפ, בשביל להתחיל ולקבל נתונים על גוש וחלקה ומה קורה שם באזור, אני גם נכנס לגוגל מפות ושם את עצמי באותו רחוב ומסתכל, אוקיי, הרצל 5 זה הבניין. כבר מכין את עצמי, לא יצאתי מהבית, אני כבר מכין את עצמי, וזה עוד הדברים הבסיסיים ביותר. אז אני לצורך העניין, הרצל 5, אני רוצה לראות שם דירה. אני יכול, אחרי שהייתי באתר המפות הממשלתי, והבנתי מה הגוש וחלקה, אם המילה גוש וחלקה עוד עושה לכם קצת חוסר הבנה, זה בפרק הבא, נדבר גם כן על גושים וחלקות, דברים שהם מאוד מאוד חשובים, רק חשוב להבין. אז אחרי שמצאתי את הגוש וחלקה, אני יכול להפיק נסח טאבו. אני יכול להפיק נסח טאבו על כל הבניין. יכול להוציא את כל הדירות ולהבין מי הבעלים של כל הדירות, איזה הצמדות יש להם, האם יש להם משכנתאות, האם יש הערות הזרה, האם יש פה הערה על אפוטרופוס, האם יש הערה של העירייה, הימנעות מעשיית עסקה. ממש יכול להפיק הכל. ב-17 שקל לא יצאתי מהבית, וכבר אני מקבל מידע על הדירה עצמה, והבן אדם שאני אדבר איתו בטלפון, אני גם יבין ממנו איפה הוא רשום בנסח טאבו. מי זה? משה מזרחי? רגע, איפה משה מזרחי? תת חלקה 4. מצוין. כבר יכול להתחיל ולהבין פרטים ספציפיים לגבי הנכס. כמובן שאפשר גם להוציא תסריט בית משותף, אבל זה קצת בהמשך, שנבין את הנסחי טאבו ומה אנחנו יכולים להפיק מהם, אז תדעו שגם זה קיים. 37 שקלים גם מוצאים תסריט בית משותף, ומבינים איפה החניה שלו נמצאת ואיפה המחסן שלו נמצא, והאם הדירה שהייתי זה באמת הדירה שלו. אתרים נוספים שאנחנו יכולים להיכנס אליהם, אחרי שנכנסנו לאתר המפות, הוצאנו גוש חלקה, הוצאנו נסח טאבו, אפשר להיכנס לאתר של הוועדה המקומית. בוועדה המקומית אפשר להוציא תיק בניין. נניח אנחנו בחיפה, אז אני רושם בגוגל, תיק בניין חיפה. וזה ישר, מקפיץ אותי לאתר של הוועדה המקומית, לאיפה יש את התיקי בניין. אני יכול לרשום את הכתובת, לרשום גוש חלקה, ויורד לי התיק בניין. ומה אני אמצא בתיק בניין? אני אמצא את ההיתר בנייה, אני אמצא את התוכניות בנייה, אני יכול למצוא טופס 4, שזה החיבור לתשתיות, יכול למצוא תעודת גמר, אולי מבנה מסוכן. יכול להיות שהמבנה הזה הוא מבנה מסוכן. אז למה שאני לא ידע את זה כבר לפני כן? למה אני צריך ללכת לשם, להתחיל לבחון נכסים, להיכנס איתו למשא ומתן, ורק אחרי זה יגיע השמאי ויגיד לי, שמע, זה מבנה מסוכן, תדע לך. אז דברים שאפשר להפיק כבר לפני. עכשיו יותר מזה, לא הצלחתם למצוא את זה באינטרנט? טלפון הוועדה המקומית. אהלן, אני רוצה לברר האם מדובר על מבנה מסוכן. אז מפנים אותך לאגף הנדסה, למחלקה הרלוונטית. אהלן, אני רוצה לברר האם יש זכויות בנייה על הגג.
מפנים אותך למחלקת מידע תכנוני, ויגידו לך, שמע, בהרצל 5 יש או אין. כל זה באתר של הרשות המקומית, כל הנושא של התיק בניין אפשר להפיק הכל באינטרנט. ככל שהוועדה יותר מתקדמת ועם יותר תקציבים, אז מן הסתם אתם תראו יותר פרטים. ככל שהיא פחות, אז כנראה לפעמים זה לא מופיע שם. אז מה קורה אם אני לא מוצא את התיק בניין באתר הוועדה המקומית? אפשר גם להזמין אותו. יכול להרים טלפון ולהגיד שלום, אני רוצה להזמין את התיק בניין של הרצל 5. יגידו לכם, תבוא עוד שבוע וחצי, שבועיים, תקבל, תסתכל, תראה מה שאתה רוצה. בסדר? זה אם זה לא נמצא. עכשיו יותר מזה. באתרי הוועדה המקומית אפשר לדעת מה זכויות הבנייה שקיימות. בסדר? אם אני רושם גוש, חלקה חיפה, גוש, חלקה תל אביב, ירושלים, ראשון לציון, זה המילים. גוש, חלקה, מפנה אותי לכל המידע התכנוני. מה אומר לי המידע התכנוני? מה שטח המגרש שאנחנו צריכים, מה זכויות הבנייה שקיימות, האם יש חדרי יציאה על הגג, האם אפשר לבנות ממ"דים, האם אפשר לבנות חניות, מחסנים וכדומה. כי הבן אדם אומר לכם, אנחנו כרגע נמצאים בדירות מגורים. עוד לא מדברים על קרקעות, כי שם זה באמת עולם שלם. יש פרק שנקרא כמה שווה דונם בתל אביב, ששם בעצם אנחנו בוחנים זכויות בנייה, צריכים להבין מה קיים. אבל פה אנחנו מדברים על דירת מגורים. והבן אדם בא ואומר לכם, תקשיב, אפשר להרחיב פה עוד חדר. תקשיב, אפשר לבנות חדר על הגג. אין בעיה. בוא נראה במידע התכנוני, בזכויות הבנייה, האם יש זכויות בנייה לחדר על הגג. בוא נראה אם יש זכויות בנייה להרחיב פה עוד חדר. לא כל כך מבינים את זה. אז תתקשרו גם לוועדה המקומית, מחלקת מידע תכנוני. שלום, אני מחפש דירה בהרצל 5 ורציתי לדעת האם יש זכויות בנייה על הגג לחדרים. בסדר, ואז הם יגידו לכם, יש או אין. אז זה מהאתר של הרשות של הוועדות המקומיות. האתרים הנוספים שיש יכולים לספק לנו מידע כלכלי. יכולים להגיד לנו בכמה נמכרו נכסים באזור. באתר רשות המיסים, מידע נדל"ן, שזה באמת מה שאנחנו רושמים באינטרנט, יש אפשרות לדעת בכמה נמכרו דירות באזור. כמובן שאני אחפש נכסים שנמכרו בתקופה האחרונה, אבל אפשר לדעת בכמה הם נמכרו. דה פקטו, גושים, חלקות, תאריך, כמה נמכר, מה השטח נטו, מה השטח ברוטו. אפשר לדעת מידע מדהים באותו אזור, אפילו באותו בניין. אני יכול לדעת גם בכמה הוא קנה את הנכס. אני יכול להיכנס לפי הגוש חלקה ותת חלקה ולהבין, אוקיי, הוא קנה את זה בשנת 2014 והוא שילם על זה 870. אני יכול לדעת את כל הדברים האלה. הכל מדווח באינטרנט. אז מידע של רשות המיסים, בכמה נמכרו נכסים באזור, כמה נמכר בניין ממול, בניין בצד וכדומה. כמובן שאפשר להיכנס לאתרים של היצע, של יד 2, קומו, הומלס, כל האתרים האלה, מדלן, ואני יכול לראות בכמה מוצע למחירה דירות באזור, ואני יכול להתחיל ולהבין, אוקיי, הוא מבקש יותר מדי, הוא מבקש מעט מדי וכדומה. לגבי השטח שהוא מצהיר שהוא מוכר, זה אני אדבר איתכם בפרק בהמשך, פרק מספר 6, מה השטח של הדירה שאתם קונים, כי זה נורא קריטי. אם הוא רושם לי 80 מטר וזה בסך הכל 72 מטר, איך אני יכול לדעת את זה? דברים שגם אנחנו יכולים להתחיל ולהפיק מידע גם על זה, וזה בעצם המידע הכלכלי שלנו. רשות המיסים מפרסמת לנו את כל נתוני המחר שהיו באזור, ויש לנו כמובן את לוחות המודעות, כל היד 2 וכו', שאנחנו יכולים לראות בכמה מוצאים למחירה. כמובן יש מתווכים, יש עסקאות שהן מתחת לרדאר, שלא בהכרח מפורסמות שם, שזה לא בהכרח תמיד העסקה הכי טובה, אבל גם הן קיימות, בסדר? כל מיני אנשים שמפרסמים בין קרובים וכדומה, או יש קבוצת פייסבוק, דירות בשושו. רק שיש שם, לא יודע, מאות אלפי אנשים, אבל זה עדיין דירות בשושו, כל מיני מקומות כאלה. אז מידע כלכלי אפשר להפיק בהרבה מאוד מקומות. מידע רשמי למחר, זה באתר רשות המיסים. כל זה שאתם רואים את זה באתרים למיניהם ששואבים את המידע מאתר רשות המיסים, אני תמיד ממליץ ללכת לרשות המיסים ולהסתכל בכמה נמכר שם. כמובן להבין מה החלק היחסי שנמכר, מה הכוונה. אם יש שני אנשים שמוכרים את הדירה, שני בעלי זכויות, יכול להיות שלאחד יהיה חיוב במס שבח ולשני יהיה פטור ממס שבח. אתה יודע, יכול להיות ששני משקיעים ולאחד יש 10 דירות ולשני אין דירות. אז רשות המיסים מפצלת את המחירה. היא מגדירה, הוא מחר חצי וזה מחר חצי. למה היא פיצלה? כי כל אחד מהם יש לו תשלום מס שונה, וזה גם שני בעלי זכויות שונים. אז שימו לב שאתם בודקים מה החלק היחסי שנמכר. וואי, נמכרה ב1.5 מיליון? כן, אבל זה רק 50% מהזכויות. היא נמכרה ב3 מיליון שקלים. אז שימו לב לניואנסים הקטנים האלה. המידע המתקדם שאני יכול להפיק באינטרנט, ופה אנחנו גם כן נעצור, כי יש עוד הרבה מידע אחר, יש אתרים מדהימים, סימפלקס וכדומה, שאפשר להפיק שם מידע, אבל הוא מידע קצת יותר מתקדם. קודם כל, יש את האתר של רשות מקרקעי ישראל, ששם מפורסמים מכרזים. יש מכרזים כמובן לבנייה רוויה, לדירות להשכרה וכדומה,
אבל יש גם מכרזים לצמודי קרקע, תדעו לכם. יש גם מכרזים למגרשים של בית דו-משפחתי. יש הרבה מאוד מכרזים, ואם אנחנו נדע שאנחנו יכולים להיכנס לאתר רשות מקרקעי ישראל ולחפש מכרז על צמודי קרקע באזורים מסוימים, ואני יכול לתת הצעה מעניינת, גם זה מאוד שווה, אבל מאוד חשוב להכיר את רמי. על רמי אני אעשה פרק נפרד, נקדיש להם את מה שצריך, אבל תדעו לכם, גם מכרזים של רשות מקרקעי ישראל. אני גם יכול לדעת בכמה נסגר המכרז. אני עכשיו עשיתי הערכת שווי בשכונת נווה עוז בפתח תקווה, חיפשתי נתוני השוואה, ואחד מנתוני השוואה שמצאתי זה מכרז שהיה של רשות מקרקעי ישראל, של קרקע, שנמכרה שם באפריל האחרון. אחלה נתון שבעולם. עכשיו, לא בהכרח שההצעה הזוכה מגלמת שווי שוק, אבל כן אפשר לראות בכמה השמאי העריך שם את השווי באזור, כמה השמאי של רמי קבע על זה. עוד מידע מתקדם שאנחנו יכולים לקבל, זה לעניין התחדשות עירונית. יש אתר שלם שמגדיר איפה יש מתחמי פינוי-בינוי, באיזה שלב הם נמצאים, האם זה מסלול רשות מקומית, האם זה מסלול מיסוי. אם הדברים האלה עושים לכם קצת סחרחורת, יהיה לנו פרק גם על התחדשות עירונית, לא לדאוג. אבל זה כבר המידע המתקדם. אתה הולך לראות דירה, הבן אדם אומר לך, שמה זה בפינוי-בינוי, טוב, בוא נראה, האם זה מוכרז כפינוי-בינוי, באיזה שלב זה נמצא, מה אומרת הוועדה המקומית, באיזה מסלול. מידע שאפשר להפיק באינטרנט, ברגעים, חבר'ה, תנו לאצבעות ללכת במקומכם, יש המון מידע, רק צריך לדעת מה אני כותב בגוגל. דבר אחרון שאני אתן, ולפי דעתי זה העתיד של מדינת ישראל. אם כולנו מכירים את תמ"א 38, שהיא תוכנית מתאר שחלה על כל רחבי מדינת ישראל, ואני אדבר על כל הנושא של תוכניות בפרק אחר, אז יש תוכנית חדשה שנקראת תמ"א 70. תמ"א 70 היא בעצם תוכנית שמדברת על המטרו. המטרו בעצם מדבר איתנו לא רכבת קלה, מטרו. 3 קווים מכפר סבא עד רחובות שהם תת-קרקעיים, ובאזורים שהם עוברים הולכים להיות תחנות מטרו. מה מיוחד בתחנת המטרו? שסביר להניח שבאזור של התחנה יהיו עוד זכויות בנייה נוספות, כי בדרך כלל באזורים כאלה רוצים להקים מגדלים ומבני משרדים וכדומה. עכשיו שימו לב, לא מדובר בהכרח על מרכז העיר. לפעמים במרכז העיר תל אביב פשוט תהיה תחנה ושלום על ישראל. לא בהכרח שבכל מקום שיש תחנת מטרו הולכת להיות העצמה של זכויות בנייה. אבל יש מקומות מובהקים, שהם אזורים חקלאיים כיום, שאנחנו יודעים שהולכת להיות שם תחנת מטרו, ואתה קונה קרקע חקלאית בידיעה שעוד כמה שנים שהתוכנית תאושר, הולכת להיות שם פיצוץ של זכויות בנייה. המטרו זה העתיד של מדינת ישראל, זה מה שמדברים עליו בשנים הקרובות, זה התחליף לתמ"א 38 לעניין העצמת זכויות, כמובן שפינוי בינוי וכדומה. ויש אתר שלם של נטע שמדבר על המטרו, איפה התחנות, כמה זכויות בנייה הולכות להיות שם, איזה ייעוד הולך להיות שם, מה תמהיל השימושים, וזה כבר באמת ליזמים של השלב הבא, שכבר רואים את הפוטנציאל העתידי וכבר מחפשים קרקעות או מבנים ישנים שנמצאים שם, בידיעה שהולכת להיות שם תוכנית מטרו. וזה באמת מידע מתקדם שקיים לנו באינטרנט. אז חברים, בפרק הזה, מה שעשינו, סקרנו מה אפשר לעשות באינטרנט. קודם כל דיברנו על השלבים של ההשקעה, דיברנו למה חשוב לי לעשות את הבדיקות האלה, ובעצם הסברתי לכם איפה אפשר למצוא באינטרנט מידע משפטי, מידע תכנוני, מידע כלכלי, הכל מאתרים רשמיים של מדינת ישראל, של הוועדות המקומיות, של רשות המיסים, כי לשם נכנסים. אל תיכנסו לאתר של משה, לא שיש לי בעיה עם משה, אבל משה שואב את כל הנתונים שלו מאתרים ממשלתיים. אז בואו ניכנס ישר לאתר הממשלתי, למה אני צריך להסתובב באתר שלו, בלי כמובן לזלזל. אז שימו לב איפה אתם מחפשים ומה אתם מחפשים, והדגש הוא שעוד לפני שיצאתם מהבית, אתם כבר מתחילים ומפיקים מידע בעל ערך בשביל לחסוך לכם זמן, וחבר'ה, זמן שווה כסף. ואם אתם תבזבזו את הזמן שלכם בטיולים לחיפה ובאר שבע, באשקלון, בשביל לראות נכסים, עוד לפני שבדקתם אותם, אז אני חושב שאתם תשרפו הרבה מאוד זמן, וזה קצת ייאש אתכם, ובלי שום קשר זה פחות מקצועי, בשביל למצוא את ההשקעת נדל"ן המעולה שאליה אנחנו מכוונים. אז חברים, בפרקים הבאים אנחנו הולכים לדבר על המצב המשפטי ותכנוני ונתוני השוואה, ואיך מחשבים ולמה מחשבים וכמה חשוב, ועל מיסוי מקרקעין והיטלי השבחה, דברים שיעזרו לכם למקסם את הרווח היזמי שלכם ולעשות עסקה מעולה. אז אם נהניתם, ספרו לחברים שלכם שיש פודקאסט נחמד, שמתחילים וצוללים ומבינים נדל"ן לעומק, ואני כמובן אשמח לראות אתכם בפרקים הבאים. להתראות חברים, נתראה בפרק הבא.